שלום לכל הצופים והצופות שלנו. אם אתם הגעתם לרוץ פעם ראשונה, אני יאיר כהן. נראה ששכחתי לומר את זה בכלל בפרקים הראשונים. אוקיי, אז בעצם התחלתי סדרה חדשה. רציתי לקרוא לזה כאילו סוף היום, כן, משהו כזה. סוף היום, ככה תקרא לסדרה. מה עבר ביום, מה יהיה דברים חדשים בשבוע הזה, בחודש הזה, לא יודע. אוקיי, אז דבר ראשון אנחנו מארגנים giveaway. כי אם אתם לא יודעים, אנחנו עושים הגרלה, אנחנו מאמרים כאילו בחירה רנדומלית מאיזה אתר אחד, מספרים, נתחיל מ-1 עד 20, כי מ-1 עד 50, תבחרו מספר, כאילו, השלבים זה צריך לבחור מספר 1, לייק וסאב לסרטון, לייק לסרטון, סאב לערוץ, ואולי תזכו, והסאב והלייק שלכם יהיו מאוד מאוד משתלמים. אז אנחנו עוד לא יודעים מה לעשות, תציעו לנו בתגובות מה אתם רוצים שנעשה. כי זה היה דבר ראשון. דבר שני, נראה לי שאני אמשיך עם אלעד כיף ב-MW3, שם צילמתי טבלה לי קצת בעיות. כן, די כיף לשחק איתו. לא, זה לא חשוב. העליתי היום פרק, נראה לי של פרק שני של בואו לשחק מיינקראפט, חפירות על המזיק. אוקיי, זה הסיכום שבוע, לא עבר משהו, כי זה הסיכום יום, לא היה משהו מיוחד. כן, אז תציעו לנו מה אתם רוצים שנעשה בגיבווי, כל דבר שאתם רוצים אז נעשה. אז לייק וסאב אם אהבתם, ויאללה באנשים.